אתם יודעים, אני יושב אתמול, דורון ישב לצידי ואני כותב את המשחק. כותב לישראל היום את הטקסט סיכום ואני מתחיל לכתוב וצובט את עצמי תוך כדי הטקסט. אני כותב משפטים כמו נטה לוי לקח את הכדור בקלות ממסי, פעמיים רצוף תוך כמה דקות. ואז אני כותב שאבו פאני סבסב את וראטי, שדולב חזיזה העביר כדור בין המגן הימני לבין רמוס, למרקיניוס ישירות לרגל של שרי, ואני כותב ששרי הכניע את דונרומה, חברים, ואני כותב שסונגרן עצר פעם אחר פעם את קיליאן אמבפה עד שבסוף לא יכל לו, ואני אומר לעצמי, רבק, מה אני כותב פה? מה הולך פה? אתה כותב משהו שהוא בגדר חלום שהוא היה מציאות, שזה מטורף. אני חושב שמכבי חיפה, כולל אבו פאני שדיברתם עליו, אני חושב שעשה פה דברים גדולים, עשה פה, וואלה, תקשיב, אמרתי בכמה פרמטרים, מכבי פשוט ביטלה אותם. זה לא נתפס, אנשים שקשבו את העיניים, והיו הרבה מאוד עיתונאים, והרבה מאוד אנשי תקשורת, שבאמת לא האמינו שזה קורה מול העיניים שלך. אני התפעלתי, פשוט התפעלתי, מחיתי כפיים, וכן, אבל ידענו את הפערים, ידענו ש... וואלה, גם השלוש אחד, תוצאה סבירה אחרת, מול קבוצה כזאת. תוצאה סבירה בהחלט. אבל זהו, צריכים לא לשכוח עכשיו, זה נגמר. צריכים להתקדם קדימה, ללכת להפועל ירושלים, לנצח, ולא לעצור את המומנטום החיובי הזה. ניסן, מה דעתך על כל הסיפור הזה, והאם היכולת הזו, הכל כך טובה של לא מעט שחקנים, צריך גם באיזשהו מקום להדיג את מכבי חיפה, כי ליגת האלופות היא חלון ראווה, ובסוף יבואו הקבוצות הגדולות ופשוט יקחו. בסוף זה אבולוציה, וזה, בואו נקרא לזה ככה, זה דרכו של הכדורגל, שאתה לא ברמה של הטופ. את פריז, כל העולם מכיר, ואף אחד לא יכול לקחת לקטרים את אמבפה ואת מסי ואת ניימר, כי יש להם את הכסף ואת המעמד ואת הפסיליטי לשמור אותם, ואין קידום מקצועי מעבר לפריז. לצערנו, ממכבי חיפה אפשר לקפוץ קדימה, זה לא הקבוצה הטובה בעולם, ויש רמות יותר גבוהות. אז אני תמיד אומר שאם מגיעה הצעה נכונה, והיא בתגמול כספי גדול, אז כמובן שאי אפשר לעמוד בפני השחקן, רק מה? צריך לראות מהלכים קדימה, ולהבין שהדברים האלה הולכים לקרות, ולהתחיל לחזק את הקבוצה כבר מהיום, כדי שהשחקנים המחליפים ייכנסו לרוטציה. במי עוד אפשר לחזק, ניסן? במי? אני חושב שמכבי חיפה פספסה קודם כל את אושר דוידה, הוא היה צריך להיות פה, הוא היה צריך להיות מסומן כיורה של דולב חזיזה. חכה, אולי יסיים איזה שנה פחות טובה בסטנדרט ליאש, ואז יהיה יותר קל להביא אותו. היה טוב שהוא היה מתחבר לקבוצה כבר מהעונה, ואם דולב בעונה הבאה יעזוב, ואני מניח שזה מה שיקרה, אני לא רואה אותו נשאר פה מעבר לעונה הזאת, אז היה כבר צריך חזיזה להיכנס לנעליים שלו כבר העונה. אותו קנה לגבי... אז אני אשאל אותך שאלה, למה לא לקרוא לכל השחקנים האלה ולברק באחר ולבוא להגיד להם, חבר'ה, משמרים את ההצלחה, תחתמו על חוזים חדשים, זה מה שצריך לעשות. לגבי ברק באחר המשימה קלה יותר. אם ברק באחר יהיה משוכנע, קודם כל הוא צריך לעשות אליפות והוא יעשה את זה גם. ברק באחר בקיץ יהיה משוכנע, כמו שבקיץ הזה דרך אגב היו לו התלבטויות. יהיה משוכנע שהקבוצה ממשיכה לשמור על כוחה והיא רוצה ויש לה את התשוקה להמשיך ולהיות הקבוצה הטובה בישראל ולהפיל שוב פעם ליגת אלופות, ליאנקלה תהיה משימה קלה להשאיר אותו. אגב, הוא תחת חוזה, אבל לא תהיה בעיה להאריך לו את החוזה ולשדרג אותו ולהשאיר אותו. אני לא רואה, ברק בחר זה נראה לי המשימה הקלה ביותר, רק צריך לראות את הנכונות, ויש פה נכונות. אצילי, נטע לוי, חזיזה, אבו פאני, שון גולדברג, שרי. רגע, נחמני, אצילי יישאר, שרי יישאר, שון גולדברג יישאר. לגבי, אני אומר לכם, יש שלושה שחקנים שלדעתי לא יישארו. זה נטע לוי, זה דולב חזיזה, וזה מוחמד אבו פאני. חצי קבוצה. השיעה הזאת, אני לא רואה אותם נשארים בעונה הבאה במכבי חיפה. אז אני יכול לתקן את ניסן. אני רוצה להגיד לו שאני מסכים איתו לגבי דולב, אני מסכים איתו לגבי אבו פאני, ואני לא מסכים לגבי נטע. נטע לדעתי יקבל חוזה חדש וימשיך במכבי חיפה. אוקיי, הלוואי, הלוואי. אני חושב שיש לו עדיין חלום לצאת לאירופה. ובמשחקים שהוא נותן בליגת אלופות והכושר שלו בעונה הזאת מזכירים משכחות, ואת הכושר שלו בעונה הגדולה שלו עם מרקו בלבול. רק נשים את הדברים בפרופורציות, אבו פאני עדיין לא קיבל הצעה. נכון, יקבל, נכון, יקבל. אבל אתה יודע למה? כי עד העונה הזאת הוא עדיין לא יראה יכולות ברמה של אירופה. כי מכבי חיפה השתתפה רק פעם אחת בקונפרנס, והוא לא היה כל כך טוב, וכל מכבי חיפה לא הייתה טובה, והמשחק של אתמול והמשחק בבנפיקה, במשחקים במוקדמות, מול אולימפיאקוס ומול הכוכב, עשו שירות טוב מאוד למכבי חיפה. מספיק שאתה שייך לסגל של הקבוצה הזאת,
גם אם לא היית שותף פעיל להפעלה, ועכשיו רואים אותך בבתים, כל דקה זה מופע יחצנות ענק, ואין לי ספק שגם חזיזה וגם אבו פאני עושים את סיבוב הפרידה שלהם, לצערי, אני אומר, במכבי חיפה, לצערי, הייתי מאוד מאוד שמח אם היה אפשר לשמור על הסגל הזה ולהעריך את ימיו, מה שנקרא, מקצועית, לעוד כמה שנים, כדי להמשיך לסמן התקדמות מקצועית, שגם בעונה הבאה נוכל לחלום על, על הבתים של האלופות. אבל בואו, חבר'ה, לא עצה לנו הדרך, יש לנו עוד עונה שלמה לפנינו, ליהנות מהקבוצה האדירה הזאת, המופלאה הזאת, לעשות עוד אליפות מפוארת, כי מכבי חיפה, כל אליפות שלה זה אליפות בצבע, ליהנות, ואני בטוח, סמוך ובטוח, שיש גל אלברמן, שחושב בדיוק על הדברים שאני אמרתי עכשיו, ויאנקלה ואוזי ואור, הם לא רוצים שהאש שהייתה אתמול בסמי עופר תיחבא. העשור הגרוע שהיה של מכבי חיפה שקדם לשנים הטובות, מעדד עוד אצל כולם, ואף אחד לא רוצה לחזור לימים האלו, כולנו רוצים רק להתקדם ולהיות חזקים. אני סומך מאוד על יאנקלה שחר, ואני בטוח שמכבי חיפה תהיה קבוצה חזקה גם בשנים הבאות.